בתור ילד. כן. הייתי ילד שמח? מאוד. יש לי זיכרון עמוק של ילד עצוב. אני לא זוכר אותו עצוב. I'm watching life of people and I'm watching the general people and I don't feel part of it. I've been searching for a long time for happiness. Yeah. Where is it? Why I've been searching for so long? חתיכת דרך אני אעזור לזה תפתה בחיים שלנו. Do you remember I was 15 years ago? You were wounded. You were broken. היינו מהמודעות בכל העיתונים, כותרות. מול הסנטר בקשיים, צביקי אשת ברח עם הכסף לניו זילנד. אמרתי לנתי, אני לא יכול לנסוע. אני חוזר לארץ. אני מת. פה הכל התנפץ לרסיסים. איכשהו אתה מנסה להפוך הכל ברוחני. לא, תקשיב לי טוב, הפרה. תמות שתיקח איתה איתי, תעשה כפרות. יואו, אימא'לה. יואו. בכיין. אני בכיין, כן. מה זאת אומרת? לא טוב ככה. לך יש ציורים של איך הדברים צריכים להיראות. שום ציור של מישהו אחר זה לא מתאים לך. אני גם יש יותר שאלות על החיים ובלה בלה בלה מה המשמעות של החיים, אבל אני לא פאקינג מרגיש מת.